בוקר טוב ריקי, אצלנו בוקר פה בשיקגו. אני רוצה לספר לך ולחברייך, לכולם, למי שרוצה לשמוע, איך שאני מנסה תמיד להתעמל, אפילו כשאין לי זמן. אז פתאום נזכרתי הבוקר, לא הספקתי לשים משחה על הרגליים שלי. אז אני אעשה את זה בזמן שאני מותחת את הרגליים. למה להתיישב? אני יכולה לעשות את זה ככה. שמה את זה על הכיסא, כאן למעלה. תמיד מנסה למצוא הזדמנויות לעשות קצת התעמלות. בדרך כלל אני עושה את זה כשאני לובשת את החזייה, ואת לא רוצה לראות אותי כשאני לובשת את החזייה עכשיו. שמה רגל על המיטה ושמה משחה או לובשת את החזייה. רגע שנייה. זו התעמלות טובה, למתוח את הרגל. יופי. אותו דבר גם עם ללבוש חוצה. אצלנו עדיין קר, יש ימים חמים יותר. אז אני מנצל את הזמן. חזייה, חוצה, שם את הרגל על המיטה. כל בוקר אני לא שוכחת. כן? כי תמיד לובשת חזייה, תמיד לובשת חוצה. אז זה כיף למתוח רגל אחת, כן? עכשיו גם יש לי קצת משחה למרוח, אין את הרגל השנייה. כיף. כשאני מצחצחת שיניים, אני גם עושה משהו, אני עושה התעמלות, לנצל את הזמן, אז אני, פעם הייתי עושה יותר מתיחות לצד של הרגליים, עכשיו יש לי גם הזדמנויות אחרות למתיחות רגליים, בזמן שאני מצחצחת שיניים. עכשיו אני עושה יותר ישיבות. כל אחד שעושה מה שנוח לו בזמן שאני מצחצחת שיניים. אז אני עושה ככה ישיבה. מנסה לרדת, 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 לרדת. כמה שיותר. כן, כל יום קצת. כל יום קצת, אז ככה שמטוסיק החוצה, זה טוב יותר. כשהדלקן לא יהיו מעבר לכפות הרגליים, זה יותר חשוב. אז ככה. יותר, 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 יותר. אוקיי. עכשיו מתחת קצת לטיולת סביב הבית. גם אני כל יום שאני באה לראות החוצה מה קורה בחוץ, או אחד התרגילים שאני עושה, אני תמיד עושה ליד החלונות משהו. לציץ על השכן, או סתם לראות מה מזג האוויר. ובכלל לא, זה סתם תרגיל, כי אני נזכרת ככה. לעשות את התרגילים שאני אוהבת לעשות. זה חוסך לי את הזמן. במקום סתם לעשות עכשיו תרגיל. לא, אז אני פה. הנה אני עומדת פה מול המרפסת שלי. אני יכולה לראות את זה ככה. אני עושה את התרגיל הזה, כן? ואני אפילו מנצלת את הזמן, אני לא רוצה רק תרגיל אחד, אז אני גם מרימה את הברכיים. אחר כך צד שני, ואז אני עוברת גם לחלון השני, ובזמן שאני עוברת מחלון לחלון, אני עושה גם את התרגיל הזה. הכל לנצל. אז בואו נעבור לך את החלון השני שלי. אני פה. ותודה, תודה רגי ששאלת אותי איך. אני עושה את זה שאני מגיעה כבר הנה, אמרתי מה. אז אני עושה שעוד צדדים, אני אוהבת לעשות את התרגיל הזה. ככה מציצה על השכן שלי פה, אבל לפעמים אני רואה אותו, ואנחנו עדיין לא אומרים שלום בדרך החלום, כנראה מתבייש, לא יפה להציץ למישהו. אז אני עושה את התרגיל הזה. וגם מותחת קצת הצידה כאן, הצידה כאן. ויופי לי. אז זהו, זה לא הרבה, זה לא הרבה, וזה דברים שרגילים ככה, צחצח שיניים, להתלבש, לעבור ליד החלונות, או בכלל שאני עוברת בבית, אני גם עושה כזה תרגיל, ככה אני נותנת אגרוף, בזמן שאני עוברת ממקום למקום בבית, כן? Okay? לא שסתם אני אבזבז את הזמן, אז נותנת ככה אגרופים, וזה כיף. זה כיף, אז ככה אני מנצלת את זה. והשעון שלי כאן, האפל ווס שלי כאן, אולי בגלל זה אני עושה את זה, הוא מודד כל דבר שאני עושה,
כמה צעדים אני עושה ביום, כמה אני הולכת, כמה אני עושה התעמלות, וזה. אז יש מישהו ששומר עליי ואומר, היי, בסדר, אני עושה את הכל מה שהיא צריכה לעשות. כן. גם ברחוב שאני הולכת, מני ידיים מלאות ומשהו, אז אני גם כן עושה ככה תרגילים כאלה, מתיחות כאלה, מתיחה כזאת, כן. אל תסתכלו על הבטן. אני אתם גם אחורה, כזאת מתיחה יפה. אפילו אני יורדת, טוב זה, אני גם לא עושה ברחוב, אבל אני יורדת גם כלמטה, אפשר. ומתיחה ללמעלה, כיף כזה, כן. יופי, מה זה, יש לי כאן חור? אה, לא, זה לא חור, זה החולצה שלי. אוקיי, אז היה כיף לדבר איתך היום, ושיהיה לכם שבת שלום. להתראות, ביי.